מסתכל מסביב, הכפר פה מדהים. מגיע יום ראשון, החניכים עליי קופצים. למחר מגיעים, לקרן מצדיעים. נכנס לבניינים, צועקים לי המשיח. הקומונה על רמה, אווירה של משפחה. התש פה העולם הכי טוב בה אתה קם. הביצוע הנכון, כל מלשש כבר יודע. תכניסו לראש של בניר העמק. שוקובוט שלפני ההשכמה עולה למועדון ונרדם תוך שנייה. אפרג'ו מפילה עליי את כל הליוויים, ויאקי מחייך כי כל החניכים שוטרים. דג מחלי והצרור תלוי, לא לדאוג, אז תגיע מלשש ואל תתבייש. זה המקום הכי טוב שיש. אני נכנס לכפר, הגעתי הביתה, ונשמע החניכים הם כבר אחים. עיר העמק לתמיד בתוך הלב שלי, ושנה כזאת לעולם לא שוכחים. עוגן, עוז ויש גם יהלום, השכבות מטורפות, בשישי בכיפן מפציצות. יש את ישראלה שאני משתחווה לה, והכי חשוב זה המשקים. סיירת נוערת הכפר הם מטפחים. הרפתנים הם כבר חלבובים, גזל הם נהנו בכיף גדול ומלחמת החממה הקימו. לא ידענו אז שבכפרנו יש כזאת גבניה, לרכב ולטפל בסוסים שבאורווה. גם לולים וכוורות, יש הרבה מה לעשות. אני בניר זבם יודע לעשות את העבודה, מה זה משנה? יאללה תקצר. העיקר קפה פה עושים אווירה. אני נכנס לכפר, הגעתי הביתה, ונשמע החניכים הם כבר אחים. עיר העמק לתמיד בתוך הלב שלי, ושנה כזאת לעולם לא שוכחים. ערב קורונה בשלישי זה בקבוע, בשוק האווירה תמיד בשיא. שנת שירות שהיא חלום לכל מלשש, אני רוצה להישאר כאן לתמיד. אוהב את גרה ברום. בכל שבת אני מרים פה את הדיסקו. לרגע לא נחים, הקומונה כבר אחרי. חברת לי רוכבים ברבא. ברענן אני סוגד, מעמיס פה צלחות. כל החניכים כאן מעשנים, ובזכותם מזמן דובר רוסית. ומאיבצ'ר כבר רואה את הטווסים ברחבה, ומשם אני רץ לכדורגל בגדולה. ואחר כך אני הולך להיות פקל בעגלה, אז יאללה בוא להתמיין. קומונת השפעה ציידה. אני נכנס לכפר, הגעתי הביתה, ונשמע החניכים הם כבר אחים. עיר העמק לתמיד בתוך הלב שלי, ושנה כזאת לעולם לא שוכחים. ערב קורונה בשלישי זה בקבוע, בשוק האווירה תמיד בשיא. שנת שירות שהיא חלום לכל מלשש, אני רוצה להישאר כאן לתמיד.